התלמוד, יצירת המופת האדירה שטובי המוחות היהודיים עמלו בהבנתה והעמיקו חקר בדבריה מאז חתימתה לפני כ-1500 שנה ועד ימינו אלה. בהיכלי הישיבות, במקומות עבודה ובבתי מדרש צוללים בים התלמוד, לומדים, דנים, מתווכחים ומתענגים. הרב זמיר כהן בסדרת שיעורים מן התלמוד מסביר ומבאר משנה אחר משנה, דף אחר דף, מנבכי התלמוד היהודי. 17. מסכת ברכות, דף י עמוד א'. הנהו בריוני דהבו בשבבותי דרבי מאיר. אותם בריונים שהיו בשכנותו של רבי מאיר. והבו כמצערו לטובה, היו מצערים אותו הרבה. לא ברור איזה סוג של בריונים היו, אבל מתוך השם אפשר להבין מה היו. אבק הבאי רבי מאיר רחמיה אלהוויהו, היה מבקש רבי מאיר רחמים עליהם, כי היכא דלימותו, כדי שימותו. למה? כי ראה שיוצא מהם רק נזק לעולם. אמרה לברוריה דוויתהו, אמרה לו ברוריה אשתו של רבי מאיר, מהי דעתך? מה הסברה שלך? למה אתה מתפעל להם שימותו? כלומר, על מה אתה מסתמך? היה ברור לאישה הצדיקה הזו, שכל מה שבעלה, התנא רבי מאיר עושה, ודאי שזה מבוסס. על פסוקים והוא שש על דברי התורה, אז שאלה אותו על מה אתה מסתמך? משום דכתיב, איתם הוא חטאים. אתה כנראה למדת מהפסוק הזה, שכתוב איתם הוא חטאים מן הארץ, משמע שצריכים להמית אותם, שלא יהיו פה יותר, לכן אתה מתפלא עליהם. מי כתיב חוטאים? חטאים כתיב. אמרה לו, תתבונן במילים של הפסוק, בניסוח המדויק, לא כתוב איתם הוא חוטאים מן הארץ. חוטא זה האדם, אבל חטא זה העוון. לא כתוב איתם הוא שזה אותם בני אדם שהם חוטאים, שהם איתם הוא מן הארץ, אלא איך כתוב? איתם הוא חטאים, כלומר שהעוונות יגמרו. ועוד, שפילס לספי דקרא, תרד למטה, לסוף הפסוק, תראה מה כתוב שם, ורשעים עוד אינם. כיוון דאיתם הוא חטאים, ורשעים עוד אינם. ברגע שאין יותר עוונות בעולם, ממילא אין יותר רשעים. אלא באי רחמי לוויו דליהדרו בתשובה. ורשעים עוד אינם. כלומר, תבקש עליהם רחמים. שהם יחזרו בתשובה, וממילא יתקיים מורשעים עוד אינם. באר רחמי לוויהו, והדרו בתשובה. ביקש עליהם רחמים, ובאמת חזרו בתשובה. והאמת שזה דבר שדורש קצת הסבר, איך ייתכן שאדם יכול להתפלל על חברו שיחזור בתשובה. הרי כתוב, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אז אדם יכול להתפלל על חברו, שהשם ייתן לו בריאות, ייתן לו פרנסה, ייתן לו, שיתחתן, ילדים. זה אפשר לבקש, כי זה בידי שמיים. אבל לבקש על יראת שמיים שהשני יחזור בתשובה, איך אפשר לבקש? הרי זו בחירה של האדם, הוא צריך לבחור. הקדוש ברוך הוא הוציא את זה מהידיים שלו, נתן לאדם. שהוא יבחר ויקבל את שכרו בתמורה למעשיו. אבל ההסבר הוא, מכיוון שכל נשמות ישראל קשורות ומחוברות זו לזו, כל ישראל לא רק אבין זה לזה, אלא אבין זה בזה. כל נשמות ישראל. לכן ואהבת לרעך כמוך, כי הוא זה אתה ואתה זה הוא. כולם נשמה אחת. ממילא, כשאדם מתפלל על חברו שיחזור בתשובה, זה כמו... שאותו אדם מתפלל על עצמו. כי אנחנו מחוברים, אז כשאני מתפלל עליו, זה מתקבל בשמיים, כאילו שהוא בוחר לחזור בתשובה. והרוודאי שאדם יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תעזור לי לחזור בתשובה. אדם יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, שיהיה לו סייעתא דשמיא, שהוא רוצה להתקרב יותר. אז גם כשהוא מתפלל על חברו, זה כמו שחברו מתפלל על עצמו. זאת אומרת, יוצא דבר פלא. יכול אדם לומר, אני לא רוצה לחזור. ומישהו אחר מתפעל עליו שיחזור, בשמיים זה מתקבל כאילו הוא מבקש על עצמו שהוא כן רוצה לחזור. זה כוח גדול של תפילה שיש גם בעניין הזה, כמו שרואים כאן, שממילה הם חזרו. אמר לעוץ דוקילי לברוריה, כתיב רוני עקרה לא ילדה, משום דלא ילדה רוני, שם כתוב שהנביא אומר לעם ישראל בשם השם, רוני עקרה לא ילדה. אז הוא לא התבונן בהמשך, נתפס על המילים האלה. הוא אומר, איזה מין בקשה הזאת? אם, הרי זה כינוי לעם ישראל, שעם ישראל נמצא במצב קשה, כמו הכרה שלא של ילדה. אז איך אפשר להגיד, רוני, הכרה לא ילדה? וכי בגלל שהיא לא ילדה, על זה היא צריכה לשמוח? הרי זו סיבה להיות עצובים. אמרה לשתיה, אמרה לו, ברוריה שהייתה כידוע מלומדת גדולה, בצדקת גדולה, אמרה לו, שותה, שפי אפה דקרא. תרד לסוף הפסוק, תראה מה כתוב שם. דכתיב כי רבים בני שוממה מבני בעולה, אמר השם. כלומר, מתי, על, על מתי נאמר הפסוק הזה, רוני הכרה ולא ילדה? זה נאמר על אחרית הימים, כשיבוא משיח. ואז התקיים ההמשך הזה, כרבים בני שוממה, שזה עם ישראל שהיה שמם הרבה זמן, מבני בעולה, שזה אומות העולם, שכביכול היה להם טוב כל השנים האלה. אז מה שכתוב, רוני הכרה, לא ילדה, הכוונה, מי שהייתה עד עכשיו הכרה ולא ילדה, תשמחי, כי עכשיו תראי שהכל התהפך, כרבים בני שוממה מבני בעולה. אלא מאיה עקרה לא ילדה? רוני כנסת ישראל שדומה לאישה עקרה, שלא ילדה בנים לגיהינום כבתייכו. היא את זה אמרה לו דרך התרסה, על פי שפשט הפסוק, זה כמו שאמרנו עכשיו, שלעתיד לבוא, זו שהייתה עקרה כל הזמן, רוני עקרה ולא ילדה. אבל היא על דרך, ה... בגלל שהוא דיבר בצורה לא יפה, אז היא ענתה לו באותה מטבע. אמרה לו, רוני עקרה, תשמחי כנסת ישראל, שלא ילדה בנים רשעים לגיהינום. כמותכם, כמו אותו רשע, אותו צדוקי, שהיה תמיד נצמד, הרי הצדוקים נצמדו תמיד לתורה שבכתב ולא קיבלו את התורה שבעל פה. לכן הטיחה בו בצורה כזאת. את זה הגמרא הביאה דרך אגב, של שפילס לספי דקרא, כמו שלפני כן אמרה לרבי מאיר, להבדיל אותם מילים של שפילס לספי דקרא, היא דיברה במקום אחר. אמר להו צדוקי לרבי אב הוא. הגמרא ממשיכה כדרך אגב, עוד טיעון של צדוקי, טיעון של הבל. אמר לאו צדוקי לרבי אבהו כתיב מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו. וכתיב לדוד מכתם בבורכו מפני שאול במערה. בבורכו מפני אבשלום זה תהילים פרק ג. וההמשך לדוד מכתם בבורכו מפני שאול במערה זה בפרק נ"ז בתהילים, הרבה יותר מאוחר. אז אותו צדוקי שאל, ה׳ מעשה אהבה ברישה, איזה סיפור היה בהתחלה? מכדי מעשה שאול אהבה ברישה. אבשלום זה היה רק אחרי שדוד כבר היה מלך ונולד לו אבשלום. ושאול כשרדף אחריו, לפני שדוד היה מלך. אז אם כן, למה הסדר בפרקי תהילים הפוך? היה צריך להיות זה ראשון וזה אחרון. אמר לאתון דלעד ארישתון סמוכים, קש ילכו. אתם הצדוקים שלא קיבלתם את התורה שבעל פה, ולא דורשים סמוכים. מה זה סמוכים? כשזה נמצא סמוך לזה, יש סיבה למה הוא נמצא לידו. זאת אומרת, אפילו שמקומו במקום אחר, אבל פעמים שמעבירים אותו למקום שלא נראה שזה מקומו, בגלל שזה סמוך לעניין אחר שיש מה ללמוד ממנו. אז אתון דלדא רישתון סמוכין, אתם שלא דורשים סמוכין, קשי הלכו, קשה לכם. ענן אנחנו, עם ישראל, שקיבלנו את התורה שבעל פה, יחד עם התורה שבכתב, דדרשנן סמוכין, לא קשי על הלן, דאמר רבי יוחנן, סמוכין מן התורה מנין, איפה נרמז העניין הזה של, שדורשים את הסמוכים, שנאמר, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר. כלומר, שה... הפסוקים והמזמורים שהם סמוכים אחד לשני, גם הם עשויים באמת וישר, יש סיבה למה זה כך. למה נסמכה פרשת אבשלום לפרשת גוג ומגוג? המזמור, למה רגשו גויים, יש בו את ה... כל העניין של גוג ומגוג, שדוד מתפלל ברוח הקודש על העתיד, למה רגשו גויים שהם באים נגד עם ישראל. ופרשת אבשלום, זה מיד אחרי למה רגשו גויים. למה נסמכה פרשת אבשלום לפרשת גוג ומגוג? שאם יאמר לך אדם, כלום יש עבד שמורד ברבו, אף אתה אמור לו, כלום יש בן שמורד באביו, אלא הווה. הכנמי הווה. כלומר, אם יאמר לך אדם, איך ייתכן שגוג, שהוא בעצם יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, וכי הוא יכול לצאת ולהילחם במלך המשיח, בשליחו של הקדוש ברוך הוא, יש עבד שמורד ברבו, איך יכול להיות שיהיה דבר כזה מבחינת המציאות? כאדם מאמין, איך אתה מאמין שיהיה דבר כזה? שהקדוש ברוך הוא שולח משיח ויכול לבוא אדם בשם גוג ולהילחם בו. גם אתה תענה לו, וכי יעלה על הדעת שבן מורד באביו, הרי לכאורה זה נגד הטבע, אלא הווה, אתה יודע שהיה, הנה אבשלום מרד באביו, על פי שזה נגד כל היגיון, כך גם כאן זה יכול להיות. והפירוש של הדברים, שהקדוש ברוך הוא נתן בחירה לאדם. כמו שבן על פי ההיגיון לא שייך שיצא נגד אביו, אבל יש לו יצר הרע ויש לו בחירה והוא יכול לעשות, לפעול גם נגד ההיגיון. כך גם אותו גוג, יש לו את הבחירה ויש לו את היצר הרע שלו וגם הוא יכול לצאת נגד ישראל. רק כמו שאצל פרעה הקדוש ברוך הוא הכביד את ליבו, גם בגוג הקדוש ברוך הוא מכביד את ליבו, כמו שכתוב שם ביחזקאל ל"ח: "ושובבתיך", כמו ילד שובבת תתנהג, בלי היגיון. "ונתתי חכים בלחייך" חכים זה תופסנים. זאת אומרת, הוא יוציא אותו לקרב שלא יהיה בו שום היגיון באותו קרב. אתה תראה את הגוג הזה יוצא מבחינה אסטרטגית, מבחינה מדינית, שום היגיון לא יהיה. אבל כשיגיע הזמן הוא יצא ויילחם. למה? כי יגיע אחרית הימים, הזמן שהקדוש ברוך הוא צריך לשלם לכל אויבי ישראל שעשו צרות לישראל, אז מביא אותם בגלגול והם נלחמים אלה באלה. כמו שהרחבנו באתר הידברות, בהרצאה שנקראת אחרית הימים, שם יש פירוט של הדברים. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מהי דכתיב פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה? כנגד מי אמר שלמה מקרא זה? לא אמרו אלא כנגד דוד אביו, שדר בחמישה עולמים ואמר שירה. כלומר, בחמש תחנות במהלך ימי חייו, אמר שירה. ומזה התפעל שלמה המלך ואמר על דוד, פיה פתחה בחוכמה, בכינוי לנשמה, ותורת חסד על לשונה. דר במעי אמו ואמר שירה, שנאמר ברכי נפשי את השם, וכל קרביי את שם קודשו. זה מרמז, כשעדיין הוא היה בתוך הקרביים, היה במאי אמו ברחם, כבר שם היו דברים שהוא התפעל מהם, ואמר שירה. יצא לאוויר העולם, ונסתכל בכוכבים ומזלות, ואמר שירה, שנאמר, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו, ברכו השם כל צבאב. מלאכיו גיבורי כוח עושה דברו, אלה השלוחים שלו, כל השליחים של הקדוש ברוך הוא, וגם כל צבאב, שזה השמש, הירח, כל הכוכבים. אז גם מזה התפעל ואמר שירה, זה אחרי שכבר היה בעולם הזה. ינק משדי אמו ונסתכל בדדיה ואמר שירה, שנאמר, ברכי נפשי את השם, ואל תשכחי כל גמוליו. גמוליו זה מרמז כגמול עלי אמו, שהוא יונק מהאימא. מהי כל גמוליו? על מה הוא הודה, ממה הוא התפעל? אמר רבי אבהו, שעשה לדדים במקום בינה. כלומר, מה זה במקום בינה? במקום של הלב. הלב זה מקום הבינה. והוא שם את דדיה במקום כזה, ולא במקום אחר כמו אצל בעלי חיים. כמו שהגמרא מסבירה, טעם המאי, אמר רב יהודה כדי שלא יסתכל במקום ערווה. רב מתנה אמר כדי שלא יינק ממקום התינופת. אצל בעלי חיים, בשעה שהבעל חיים יונק מאימו, הטינים של הבהמה נמצאים ליד מקום התינופת. אז הוא יונק ממקום כזה. אבל אצל האישה זה לא כך, וזה חסד השם ששינף, על פי שבדרך כלל גוף האדם. החלק החומרי מאוד דומה לבעלי חיים. יש עיניים, יש אוזניים, יש אף, יש פה. קצת צורות שונות, אבל אותו עיקרון. ואילו כאן, המיקום נמצא במיקום שונה לחלוטין. ראה במפלתן של רשעים ואמר שירה, שנאמר, איתם הוא חטאים מן הארץ, ורשעים עוד אינם. ברכי נפשי את השם, הללויה. נסתכל ביום המיטה ואמר שירה, שנאמר, ברכי נפשי את השם, השם אלוהי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת. איך משמע שהפסוק הזה מדבר על יום המיטה? מהי עד על יום המיטה נאמר? אמר הבא ברב שילה, מספא דעניינה. בהמשך הפסוקים, דכתיב, תסתיר פניך יבהלון, תוסף רוחם מגבעון ואל אף ישובון. אז שם מדבר על יום המיטה, וגם מזה מתפעל דוד המלך, שהקדוש ברוך הוא עשה את יום המיטה, הרי זה גם חסד. לכאורה, מה יש להודות על יום המיטה? זה דבר לא טוב. אבל התשובה היא, המיטה עצמה זה חסד. מצד הטבע, האדם לא היה צריך למות. מתי נקנסה עליו מיתה? רק לאחר שאכל מעץ הדעת. והקדוש ברוך הוא הזהיר אותו שלא יאכל מעץ הדעת, כי ביום החולחה ממנו מות תמות. זה לא איזה איום, כמו שאצל בני אדם אחד אומר לשני, אם תעשה כך וכך, אני אהרוג אותך. אלא שם זה לטובתו, הקדוש ברוך הוא, אבא אוהב. הוא אומר לאדם הראשון, אל תאכל מעץ הדעת, כי אתה תתלכלך על ידי זה. ואם תתלכלך, זו אמת החטא הזה, לא תוכל להתנקות מזה. עד שהחזיר אותך שוב לעפר, להתיך אותך, ושוב לבנות אותך בחזרה בתחיית המתים. כמו כלי חרס שנטמעו, שבירתן זוהי טהרתן. והגוף האדם זה כמו כלי חרס, עשוי מאדמה. אם הוא נטמע, שבירתו זוהי טהרתו. לכן, מיום המיטה מתפעל דוד המלך, שאומר שגם זה חסד השם שעשה איתנו לטובתנו, לכן הסתכל ביום המיטה ואמר שירה. רב שימי בר עוקווה ואמרי למור עוקווה ושכיח כמד רבי שמעון בן פזי. היה מצוי לפניו, ואמר מסדר אגדתה כמדא רבי ישועה בן לוי. היה רגיל לסדר את דברי אגדה. המילה אגדה לא כמו העברית של היום. בעברית של היום, כשאומרים אגדה, מתכוונים לדבר שהוא לא רציני. אבל זה שיבוש לשוני שהתחיל מהכופרים של המשכילים לפני 200 שנה, שרצו לעשות צחוק מהתורה. אז כל דברי אגדה שבחז"ל, שכל זה מרמז על דברים עליונים וסודות גבוהים, אז הם היו קראו לזה אגדות, אז דיברו על זה לשון לעג. כמו שאמר אותו חוזה המדינה, אם תרצו אין זו אגדה. מה הוא התכוון לומר? אם תרצו זה לא סיפורי סבתא, זה המונח הזה. אבל בפועל זה עיוות, כי המילה אגדה באלף, אלה דברים שיש בהם סודות עליונים בדברי חז"ל. זה לא כמו אגדה, יש אגדה של פסח, שזה מלשון והיגדת לבנך, זה משהו אחר לגמרי. זה בה, אבל אגדה בלשון חז"ל זה באלף. אז הוא היה מסדר דברי אגדה לפני רבי יהושע בן לוי. אמר לה, מהי דכתיב ברכי נפשי את השם וכל קרבי את שם קודשו? מכיוון שהוא היה בקיא בדברי אגדה, כשהיו רוצים ללבן נוסח מדויק של אגדה, היו שואלים אותו. הוא היה אצלו במוח, כל דברי אגדה. זה נקרא מסדר אגדה לפני רבי יהושע בן לוי. אז שאל אותו, מהי דכתיב ברכי נפשי את השם וכל קרבי את שם קודשו? האם ידוע לך מה ההסבר בעומק של הפסוק הזה, על מה יש לשבח את שם קודשו? אמר לה, בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודן. מידת בשר ודם צר צורה על גבי הכותל, ואינו יכול להטיל בה רוח ונשמה קרביים ובני מעיים. והקדוש ברוך הוא אינו כן, צר צורה בתוך צורה, ומטיל בה רוח ונשמה קרביים ובני מעיים. אדם שמצייר ציור, ציור של בן אדם למשל, אז מה יש באדם הזה? אז אתה רואה את החיצוניות, אין בפנים כלום, תנסה לפתוח בפנים. או אדם שיוצר אפילו צורה ממש, לא רק ציור, אלא עושה פסל של בן אדם. תפתח את הפסל הזה, מה יש בפנים? אבן, עץ, אין כלום. ואילו הקדוש ברוך הוא יוצר צורה בתוך צורה, מייצר את האדם בתוך אמו, ובתוך גוף העובר הזה מתפתחות מערכות אדירות ונפלאות, עם כל העיכול וצינורות וכלי דם, נימים דקים, זה פלאי פלאות. והיינו דאמרה חנה, אין קדוש כהשם כי אין בלתך, ואין צור כאלוהינו. מהי אין צור כאלוהינו? אין צייר כאלוהינו. מהי כי אין בלתך? אמר רבי יהודה בר מנסיה, אל תקרא כי אין בלתך, אלא אין לבלותך, מלשון דבר שהוא בלה. אין בלתך, כלומר אין זולתך, שזה בפשט, זה אמיתי. בפשט אין בלתך, אין זולתך. כלומר אין אלוקים מלבדך, אבל בדרש, אין לבלותך, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, מעשה ידיו, מבלין אותו, והקדוש ברוך הוא מבלה מעשיו. אצל בני אדם, האדם מתבלה ומעשי ידיו עדיין קיימים. למשל, יש בניינים מאות שנים, אלפי שנים, פירמידות במצרים. איפה אלה שבנו אותם? הם מעשי אדם. מה שהאדם עשה נשאר, והאדם עצמו נעלם. זה נקרא שמעשי ידיו מבלים אותו. הם ממשיכים והוא מתבלה. ואילו אצל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מבלה מעשיו, שהוא היה הווה ויהיה. אמר לאנה אחי קאמן הלך. אומר לו, אני כך אמרתי לך. זאת אומרת, לא הבנת את השאלה שלי כשהסברת לי את הפסוק הזה, אני התכוונתי לשאול כך. הנה חמישה ברכי נפשי, כנגד מי אמרן דוד? כשאמר דוד ברכי נפשי חמש פעמים, כנגד מי הוא אמרן? על מה הוא התכוון? לא אמרן, אלא כנגד הקדוש ברוך הוא וכנגד נשמה. מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם? אף נשמה מלאה את כל הגוף. כלומר, יש דברים... שהנשמה דומה בהם לבורא העולם. כמו שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, כך גם הנשמה ממלאת את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה, אף נשמה רואה ואינה נראית. האדם לא רואה את הנשמה. יש הוכחות שנשמה קיימת, שהגוף הוא רק הלבוש, והנשמה זה האדם האמיתי, אבל לא רואים אותה. מה הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, אף נשמה זנה את כל הגוף. כלומר, הנשמה היא זו שמקיימת את הגוף. כשהנשמה יוצאת מהגוף, תיתן לגוף אוכל, זה לא יעזור. צריך את הנשמה שבפנים, שהיא תפעיל את כל המערכות ותחיה את הגוף. מה הקדוש ברוך הוא טהור? אף נשמה טהורה. מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים? אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. מה הכוונה שקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים? הכוונה שבכל דבר שיש בעולם, יש בו את הפנימיות של האלוקות, פנימיות רוחנית. כמו שאריזל אומר, שאפילו לדומם יש נפש, ככה אומר בספר עץ חיים, שאפילו לדומם יש רוחניות פנימית שמקיימת את, הרוח... את החומר הזה, שבלי אותה רוחניות אין קיום לחומר, כי כל החומר הוא רק מעטפת, רק יש דרגות דרגות, לדומם יש נפש המרכבת, שהיא מרכיבה את החלקים, לצומח יש את הנפש המרכיבה, פלוס נפש שמצמיחה, לחי יש את שני אלה, פלוס נפש הבהמית, האדם יש לו את אלה, גם נפש המדבר, גבוה יותר. ואצל היהודי, חוץ מהנפש, יש לו את כל הנפשות שהזכרנו עד עכשיו, יש לו גם רוח, נשמה, חיה ויחידה, שזה מעולמות רוחניים גבוהים. לכן אומר רב חיים וולוז'ין בנפש החיים, שאם יהודי נכשל בעבירה, יוצר קלקול בעולמות העליונים יותר ממה שעשה טיטוס כששרף את בית המקדש. זה משפט מבהיל, למה עד כדי כך? התשובה היא, הגוי יש לו רק נפש. אז כשהוא חוטא, עד איפה החטא שלו מגיע? עד איפה הוא מקלקל? עד עולם העשייה, כי הנפש באה מעולם העשייה. אבל אין לו שייכות ליותר מזה. לעומת זאת, היהודי שיש לו נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, אז שזה מעולם אק, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, יש לו את כל... אז כשהוא חוטא אפילו חטא קטן, השורשים שלו פוגמים במקומות הרבה יותר גבוהים ממה שעשה טיטוס כששרף את בית המקדש. אותו דבר מצווה? מצווה שיהודי עושה, יש לזה פעולות עצומות. מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, כלומר מלוא כל הארץ כבודו ונמצא גם בכל דבר שקיים בעולם מבחינת החיות הפנימית. אף נשמה יושבת בחדרי חדרים. יבוא מי שיש בו חמישה דברים הללו וישבח למי שיש בו חמישה דברים הללו. לכן אמר ברכי נפשי את השם. כי את הנפש, שבבחינת בצלם אלוקים עשה את האדם, את זו שיכולה באמת לשבח את הקדוש ברוך הוא, כי את הכי קרובה, את הכי דומה לקדוש ברוך הוא. אמר רב המנונה, מה ידכתיב מי כחכם ומי יודע פשר דבר? פסוק בקהלת. מי כקדוש ברוך הוא שיודע לעשות פשרה בין שני צדיקים? בין חזקיהו לישעיהו. חזקיהו המלך היה מלך צדיק, בזמנו לא היה תינוק ותינוקת, ילד וילדה. בלשון חז"ל, תינוק ותינוקת זה עד גיל בר מצווה. כמו תינוקות של בית רבן, ילדים שהולכים לבית הספר ללמוד אצל הרב. אז לא היו ילד וילדה בכל גבול ישראל שלא היו בקיאים בדיני טומאה וטהרה. היה צדיק גדול חזקיהו, ואילו ישעיהו היה ישעיהו הנביא. מי כהקדוש ברוך הוא שיודע לעשות פשרה בין שני צדיקים, בין חזקיהו לישעיהו. חזקיהו אמר, לתא ישעיהו גביי, דאחי אשכחן באליהו, דאזה לגבי אחאב. חזקיהו אמר, אני המלך, ואם יש לנביא עניין להוכיח אותי, להעיר לי משהו, הנביא הוא סמכות שהוא מעיר למלך, המלך מקבל. אז בסדר, שיבוא אליי, אני מוכן לשמוע. שהרי אליהו הוא זה שהלך לאחאב כאשר רצה לדבר איתו, כמו שכתוב, וילך אליהו להיראות אל אחאב. ישעיהו אמר, לתחיזקיהו גבאי. דאחי אשכחן ביורם בן אחאב דאזה לגבי אלישע. הנביא אמר, מצד האמת, כשמלך צריך לקבל תוכחה או לשמוע מה שהוא רוצה לשאול, אם יש משהו להעיר לו, הוא זה שצריך לבוא. כמו שראינו שיהורם בן אחאב הוא זה שהלך לאלישע כדי לשאול אותו לצאת למלחמה, לא לצאת למלחמה, הוא הלך אליו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא איסורים על חזקיהו ואמר לו לישעיהו לך ובקר את החולה. הקדוש ברוך הוא עשה פשרה ביניהם במקום הוויכוח הזה שישעיהו לא יצטרך ללכת סתם לחזקיהו כשמדובר בביקור חולים זה כבר משקל אחר. חולה הוא לא יכול לבוא אליך תקיים מצוות ביקור חולים ואז גם תגיד לו מה שצריך. שנאמר בימים האם חלה חזקיהו למות ויבוא אליו ישעיהו בן אמוץ הנביא ויאמר אליו כה אמר השם צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה מה אם מת אתה ולא תחיה? מה זה הכפילות הזאת? אם מת, ודאי שלא יחיה. מת אתה בעולם הזה, ולא תחיה לעולם הבא. אמר לו שהוא ימות עכשיו, צריך כבר למות מהחולי הזה, וגם תחיית המתים לא יהיה לו, גם עולם הבא הוא לא יקבל. אמר לה, מהי כולי היי? חזקיהו נבהל, התפלא, מה זה כל זה? על מה עונש כזה חמור? אמר לה, משום דלא עסקת בפריה וריביה. לא התחתנת, היה מלך רווק, ולא התחתן, לא הבאת ילדים, לכן נגזר עליו הגזרה הזאת. אמר להם, משום דחזאי לי ברוח הקודש, דנפקא מיני בנין, דלמה עלו? אמר לו, זה שלא התחתנתי, זה לא בגלל שלא רציתי לקיים מצווה, אלא ראיתי ברוח הקודש, רואים איזה דורגה הוא היה, שיצאו ממני בנים שאינם ראויים, בנים שהם לא, לא התנהגו כראוי, יעבדו עבודה זרה, אז בשביל מה אני צריך ילדים כאלה, עדיף שלא יבואו. אמר לה, בהדה קו שדר רחמנה, למה לך? אמר לו, ללכת בשבילים של הקדוש ברוך הוא, למה לך? כלומר, יש לקדוש ברוך הוא את דרכי ההנהגה שלו, ואתה לא צריך להתחכם. מאי דמפקדת, באה אלך למעבד. מה שהצטווית, אתה צריך לעשות. ומה דניחא קמק וצ'בריחו, להביד. ומה שנוח לפני הקדוש ברוך הוא לעשות, הוא יעשה. אתה תעשה את מה שמוטל עליך. אמר להשתא, הב לי ברתח. קיבל את התוכחה. אמר לו, טוב, אני מוכן להתחתן. אבל עכשיו, תן לי את בתך. אפשר דגרמה זכותה דידי ודידך. ונפקא מיני בנין דמעלו. אולי הזכות שלי והזכות שלך שאתה צדיק ולי יש את הזכויות שלי, זה יעזור שהילדים שייוולדו יהיו בנים טובים, שבכל זאת יהיה להם סייעתא דשמיא יותר בבחירה שלהם. אמר לה כבר נגזרה עליך גזרה. עכשיו זה כבר לא יעזור לקחת את ביתי, נגזרה גזרה. מהחולי הזה הוא צריך למות ולא, אין סיכוי שיקום לחיים. אמר לו בן אמוץ, כלה נבואתך וצא. אמר לו חזקיהו לישעיהו, נחמת שכעס עליו, אז לא אמר את שמו הפרטי. קרא לו בכינוי, בן אמוץ, על שם שהוא בן אביו, לא, כשאדם כועס על השני, אז הוא, לא, קשה לו להזכיר את שמו. בן אמוץ, כלה נבואתך וצה. תאמר מה שיש לך לומר בנבואה, וצה. כך מקובלני מבית אבי הבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. זה לא נכון מה שאתה אומר, כבר נגזרה גזרה גם אם נגזרה, תמיד אפשר להתפלל ולבטל את הגזרה. חרב חדה מונחת, אתה רואה שהיה... האדם שבא להרוג אותו כבר שם את החרב על הצוואר, עוד שנייה, הוא הורג אותו. עדיין לא ימנע עצמו מן הרחמים, אפשר עדיין להינצל. כוח, <כוח> של תפילה זה כוח חזק. התמרנם מרבי יוחנן ורבי אלעזר, דאמרת תרוויו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים, שנאמר, הן יקטלני, לא אייחל. מה שהם הוסיפו בממרה הזאת, שהביאו גם את הפסוק, שגם אם יקטלני, עדיין לא אייחל, כלומר, עדיין אני אמשיך להתפלל אליו ולקוות שהוא יציל אותי. אמר רב חנן, אפילו בעל החלומות אומר לו לאדם למחר הוא מת, אל ימנע עצמו מן הרחמים. שנאמר כי ברוב חלומות והבלים ודברים הרבה, כי את האלוהים יראה. זאת <חנן> אומרת, אפילו אם האדם חולם חלום ש... ו... ויש כל הסימנים, שזה חלום אמיתי, הוא רואה, זה בעל החלומות, זה מסר אמיתי מלמעלה. שמחר הוא מת, בכל זאת לא יתייאש, תמיד יכול על ידי תפילה לבטל את הגזרה. זה מה שנאמר, כי ברוב חלומות והאבלים הוא דברים הרבה, כלומר שירבה בדברים בתפילה, כי את האלוהים ירא שיש כוח עדיין על ידי שהתיירים מהאלוקים מתפלל עליו לבטל את הגזרות האלה. מיד ויאסב חזקיהו פניו אל הקיר והתפלל אל השם. מה הקיר? אמר רבי שמעון בן לקיש, מקירות ליבו, שנאמר, מאי מאי אוכילה, קירות ליבי וגומר. קיר זה מסמל את קירות הלב, שהתפלל מעומק הלב. כמובן שעל פי הפשט, זה כפשוטו. ויעשב פניה פניו אל הקיר, שהסתובב לכיוון הקיר והתפלל. זה ודאי היה כך, לא, לא בא להוציא את הפסוק מפשוטו. אין מקרא יוצא מידי פשוטו. אבל זה בא גם לרמז שהתפלל מקירות ליבו, התפלל מקדוש ברוך הוא מכל הלב. מה הוא אמר? רבי לוי אמר על עסקי הקיר. רבי לוי אומר שמתוך המילה קיר, אתה יכול גם לדעת מה הוא אמר. על עסקי קיר, זה מה שהוא הזכיר בתפילתו. אמר לפניו, ריבונו של עולם, אומה שונמית שלא עשתה אלא קיר אחת קטנה, החיית את בנה, אבי הבא שחיפה את ההיכל כולו בכסף וזהב, על אחת כמה וכמה. אותה שונמית, כשבאה אלישע לביתה, אז היא עשתה רק קיר אחד, לכבודו, כדי שיהיה לו מקום עם פינה, שולחן, מנורה וכו', ובזכות זה אחר כך החייתה את בנה, ובן שלה מת והחייתה, אפילו שהוא מת לגמרי. ואני, שאבי הבא, שלמה המלך, דוד המלך, אסף הרבה, ואחר כך שלמה בנה, חיפה את כל ההיכל בכסף וזהב. אז לא מגיע שתחיה אותי. "זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלב שלם, והטוב בעיניך עשיתי". כלומר, חוץ ממה שהזכיר זכות אבותיו, גם על עצמו הוא אומר, "זכור נא את אשר התהלכתי לפניך באמת ובלב שלם, והטוב בעיניך עשיתי". מהי והטוב בעיניך עשיתי? אמר רב יהודה אמריו, ששמח גאולה לתפילה. הוא היה מקפיד לסמוך גאולה לתפילה. באותם הימים עדיין התפילה לא הייתה כמו שיש לנו בסידור. הסידור סידרו לנו את התפילה לפי כל הכללים הנכונים. אבל אז עדיין לא כולם היו מתפללים על פי הסדר הזה של לסמוך גאולה לתפילה, והוא כבר היה בקיא בדברים האלה והיה מקפיד על כך תמיד לסמוך גאולה לתפילה. אז זה אומר והטוב בעיניך עשיתי, זה אומר רב יהודה בשם רב. רבי לוי אמר שגנז ספר רפואות. היה ספר רפואות. של שלמה המלך, שכל של הצמחים וכל העניינים של המחלות, והיה וה... שם תרופה מהטבע, איך לייצר תרופה לכל דבר. וחזקיהו המלך גנז את הספר הזה. אף על פי שלכאורה הוא גרם נזק לאנשים, כי רוצים להתרפא ולא יודעים איך, אבל על ידי זה הוא קרב אותם יותר לקדוש ברוך הוא. כי כל זמן שהיה ספר רפואות, אנשים בטחו בספר. כל מחלה שיש, יש כללים משלומות, תיקח קוצים ודרדרים ותפוזים. כל התרופות שהיה בזמנם, היה על פי שלמה, יודע בדיוק כל דבר למה זה מתאים. כשגנז את זה, אנשים ידעו שאין על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. מחלה אז היו מתפללים, והם מתרפאים על פי מה שיכלו להתרפא, כמו שהיום. אבל את זה הוא גנז, ועל זה הוא אומר, והטוב בעיניך עשיתי. תנו רבנן, שישה דברים עשה חזקיהו המלך, על שלושה הודו לו ועל שלושה לא הודו לו. שלושה דברים הסכימו איתו חכמי ישראל, שלושה אמרו שהוא עשה טעות, לא הסכימו איתו. על שלושה ה כיתת נחש הנחושת והודו לו. נחש הנחושת שעשה משה רבנו, גם את זה הוא כיתת, למה? כדי שישראל לא יימשכו אחריו. גירר עצמות אביו על מיתה של חבלים והודו לו. למה הוא גירר עצמות אביו על מיתה של חבלים? לאחר שאביו מת, מכיוון שאביו לא היה צדיק, היה אדם בעייתי, ועל ידי זה רצה שגם יראו כל ישראל ש... ההנהגה שהייתה עד היום נגמרת, הנהגה שלילית של עבודה זרה וכולי, ומכאן מתחילים לעבוד את השם, וגם כפרת עוונות לאביו. ועל שלושה לא הודו לו, סתם מי גיחון ולא הודו לו. הגיחון היה נהר שנמצא בירושלים, זה לא הגיחון שבפרשת בראשית, שם מדובר על גיחון בכלל לא בארץ, אלא היה עוד נהר קטן, נחל בירושלים, שנקרא הגיחון. סתם את נביעת המים, למה? כדי שצבא אשור, כשיגיע לשם, לא יהיה להם מים לשתות. ולא הודו לו, לא הסכימו על זה. קיצץ דלתות היכל ושגרם למלך אשור ולא הודו לו. דלתות ההיכל שהיו מצופים זהב, קיצץ אותם ושלח אותם למלך אשור כדי לפייס אותו, וגם על זה לא הסכימו איתו חכמי ישראל. עיבר ניסן בניסן ולא הודו לו. מה פירוש עיבר ניסן בניסן? הגמרא דנה על זה. פשט הדברים משמע שאחרי שנכנס חודש ניסן, הוא עשה חודש אדר מעובר, אדר א' ואדר ב'. שואלת הגמרא, ומילאת לה לא לחזקיהו, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה ניסן ואין אחר ניסן? דרשו מהחודש הזה לכם ראש חודשים, שאחרי שכבר ניסן התקדש ונעשה חודש ניסן, אי אפשר לעשות אותו לחודש אחר, לחודש אדר. אלא בידי שמואל. דאמר שמואל, אין מעברין את השנה ביום שלושים של אדר. הואיל וראוי לקובעו ניסן. תעבי דשמואל, בהלכה שאמר שמואל, שאין מעברים את השנה ביום שלושים של אדר הואיל וראוי לקובעו ניסן. זאת אומרת, אפילו שעדיין לא קידשו את החודש, אבל אם הגיע יום שלושים של אדר אי אפשר יותר להעבר, הואיל וראוי לקובעו ניסן. סבר, הואיל וראוי לא אמרנן. כלומר, דעתו של חזקיהו המלך הייתה לא כמו שמואל. שמואל סובר שכשהגיע יום השלושים לחודש אדר אף על פי שעדיין לא הכריזו שיהיה ראש חודש ניסן, יום השלושים, הרי יכול להיות כ"ט ויכול להיות ל', ששניהם שייכים להדר. אז בלמד עדיין, כל זמן שלא קידשת אותו לניסן, אפשר לעבר את השנה ולעשות חודש נוסף של אדר ב'. זו הייתה דעתו של חזקיהו המלך, כי עדיין לא קידשו. רק שמואל אומר, הואיל וראוי, כיוון שראוי להיות ניסן, אי אפשר יותר לעבר את השנה. ועל זה חזקיהו המלך חלק, אמר הואיל וראוי, לא אמרנו. אמר רבי יוחנן שמרבי יוסי בן זמרה, כל התולה בזכות עצמו, תולין לו בזכות אחרים. זאת אומרת, כל אדם שאומר, ריבונו של עולם, תעזור לי בזכות הדברים הטובים שעשיתי, תולין לו בזכות אחרים. וכל התולה בזכות אחרים, תולין לו בזכות עצמו. משה תלה בזכות אחרים, שנאמר, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל, עבדיך, כלומר, ביקש זכות אבות, תלו לו בזכות עצמו, שנאמר בתהילים, ויאמר להשמידם, לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו, להשיב ח כמו שהוא ביקש, אלא בזכות עצמו, בזכות משה. חזקיהו תלה בזכות עצמו דכתיב, זכור נא את אשר התהלכתי לפניך, תלו לו בזכות אחרים, שנאמר, וגנותי אל העיר הזאת להושיעה למעני, ולמען דוד עבדיהי. והיינו דרבי יהושע בן לוי. זה מסביר לנו את הממראה שאמר רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, מהי דכתיב הנה לשלום מר לימר, שאת זה אומר חזקיהו המלך, אפילו בשעה ששיגר לו הקדוש ברוך הוא שלום, שריפא אותו, הציל את עם ישראל שם מהשור, הכל היה בסדר בסופו של דבר. בכל זאת, מר הוא לא. למה מר הוא לא? כי כאב לו שהזכירו את זה בזכות אחרים ולא בזכותו. שהזכות שלו לא מספיקה. נעשינה עליית קיר קטנה. זה כדרך אגב שהזכיר את השונמית, אז הגמרא כעת מסבירה מה היה שם. רב ושמואל, חד אמר, עלייה פרועה הייתה וקירוע. מה זה פרוע? כמו הוא פרה את ראש האישה, שהיה מוריד את הכיסוי ראש. אדם שהולך פרוע ראש, זה אומר שאין לו כיסוי ראש. עלייה פרועה, זה אומר שלא היה לה כיסוי, לא היה לה תקרה. אז אחד משניהם אמר, עלייה פרועה הייתה וקירוע. זה נקרא עליית קיר קטנה. אז קיר זה מלשון קירוי, לשון תקרה. ואחד אמר, אכסדרה גדולה הייתה, וחילקוה לשניים. הייתה אכסדרה, כלומר, חדר גדול ורחב, ועל ידי המחיצה ששמו באמצע קיר, חילקוה לשניים. בישלמה למאן דאמר אכסדרה, היינו דכתיב קיר, בנו קיר באמצע. אלא למאן דאמר עלייה, מהי קיר? שקירוה, עשו לה תקרה. בשלמה למאן דאמר עלייה, היינו דכתיב עליית. אלא למאן דאמר אכסדרה, מהי עליית? הרי זה לא עליית גג שזה למעלה. מעולה שבבתים, כלומר, שסידרו לו את המקום המעולה, המשובח ביותר של אותה אכסדרה. בנשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה. עמר אבייב היתמה רבי יצחק, הרוצה ליהנות ייהנה כאלישה. כלומר, תלמיד חכם שרוצה ליהנות משל אחרים, שהם ידאגו לו לכל צרכיו, יכול להרשות לעצמו, כמו שאתה רואה, שאלישע עשה את זה. שהוא בא וסידרו לו את הכל, נתנו לו מקום, מיטה, הכל. כיסא מנורה. ושאינו רוצה ליהנות, אל ייהנה כי שמואל הרמתי. מי שלא רוצה ליהנות, תלמיד חכם שלא רוצה ליהנות משל אחרים, אלא רק ממה ששלו, יכול לנהוג בהנהגה של שמואל הרמתי, שנאמר, ותשובתו הרמתה כי שם ביתו. ואמר רבי יוחנן, שכל מקום שהלך שם, בית אימו. כל מקום שהיה הולך שמואל הנביא היה מסתובב בגבולות ישראל, להרביץ תורה, לענות על שאלות, אבל תמיד היה לו את הצרכים שלו איתו ביחד, ביתו אימו. היה לוקח אימו כל מה שצריך כדי לא להזדקק לליטול מאחרים שום דבר. ותאמר אישה, הננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, מכאן שהאישה מכרת באורחים יותר מן האיש. איך רואים את זה מכאן? שהרי... הבעל גם נמצא בבית, והוא לא שם לב לזה. היא אומרת לו, הנהנה ראיתי כי איש אלוקים קדוש הוא. זאת אומרת שהאישה שמה לב לפרטים שהבעל לא שם לב אליהם. זה בעצם מה שכתוב, שבינה יתרה ניתנה לאישה. היא יודעת להתבונן בלבנים, בחלקיקים הקטנים, בפרטים, לבנות מהם, לצרף פרט לפרט, מה שבעל יותר רואה את התמונה הכוללת, ולא כל כך את הפרטים. מה היא ראתה שם? מנה ידעה, רב ושמואל. אחד אמר שלא ראתה זבוב עובר על שולחנו, בשעה שהיה אוכל, שום זבוב לא התקרב לשם. ואחד אמר, סדין של פשתן הציע על מיטתו ולא ראתה קרי עליו. סדין של פשתן, סדין לבן, ותמיד ראתה שהוא קדוש שאף פעם לא נטמע משום דבר. קדוש הוא, מה הדגשה הוא? היה מספיק להגיד שהוא איש אלוקים קדוש. מה זה קדוש הוא? אמר רבי יוסי ברבי חנינה, הוא קדוש ומשרתו אינו קדוש. היא הדגישה הוא לומר הוא, אבל לא, לא מי שאיתו. שנאמר, ויגש גחזי להודפה. מה זה להודפה? נרמז כאן, איך הוא הדף אותה? אמר רבי יוסי ברבי חנינה, שאחזה בהוד יופייה. כותב רש"י, הכוונה בדדיה. עובר עלינו תמיד, אמר רבי יוסי ברבי חנינה, משום רבי אליעזר בן יעקב, כל המארח תלמיד חכם בתוך ביתו, ומהנהו מנכסיו, מעלה עליו הכתוב, כאילו מקריב תמידין. כאילו הקריב קורבן תמיד איפה זה נרמז בפסוק? עובר עלינו תמיד. אז בפשט, שהכוונה כל פעם שהוא בא הוא נכנס אלינו, זה הכוונה תמיד. אבל בדרש, נרמז כאן העניין הזה, שאדם שמארח תלמיד חכם, נותן לו לאכול, לשתות, מענה ומנכסיו, כאילו מקריב תמיד, כאילו מקריב קורבן על המזבח. למה? כי התלמיד חכם, האכילה שלו היא כמו קורבן. הכל בקדושה, הכל בטהרה, זה נותן לו את הכוחות לעבודת השם. אז זה מקביל להקרבת קורבן תמיד. על המזבח. ואמר רבי יוסי ברביך אינם משום רבי אליעזר בן יעקב אל יעמוד אדם במקום גבוה והתפלל אלא במקום נמוך והתפלל שנאמר ממעמקים קראתיך השם. תניא נמיחי לא יעמוד אדם לא על גבי כיסא ולא על גבי שרפרף ולא במקום גבוה והתפלל אלא במקום נמוך והתפלל לפי שאין גבהות לפני המקום שנאמר ממעמקים קראתיך השם וכתיב תפילה לעני כי יעטוף. ויש טעם נוסף שגם כשהוא במקום גבוה דעתו לא תהיה מיושבת עליו. הוא כל הזמן בפחד, נמצא על שרפרף, כל הזמן מפחד שמא ייפול. אבל בהלכה יש גדרים, מאיזה גובה, איזה רוחב, מאיפה מותר, אף על פי שזה מקום גבוה. ואמר רבי יוסי ברבי חיינה משום רבי אליעזר בן יעקב, המתפלל צריך שיכוון את רגליו, שנאמר ורגליהם רגל ישרה. כשעומד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא צריך להידמות למלאך. ועל המלאכים נאמר שהם משרתים לפני השם, רגליהם רגל ישרה. רגליים רגל ישרה, כלומר פשט הדברים שאצל המלאכים אין את המפרקים האלה של הברכיים כמו שיש אצל בני אדם. כי אדם יושב, אז הקדוש ברוך הוא סידר לו את הכיפוף הזה שהברך תוכל להתקפל. מלאך אין לו את זה, כל רגלו מקשה אחת, כי הוא אף פעם לא יושב. וגם אין אצלו את הצורה של הפסיעות כמו שיש אצל בני אדם, כי הוא לא הולך, הוא עף. אז תמיד רגליו צמודות זו לזו ואין להם שום מפרקים, לכן כשאדם עומד בתפילה צריך שיעמוד. בצורה כזו עם רגליים צמודות, דומה למלאך, שנאמר, ורגליהם רגל ישרה. ואמר רבי יוסי ברבי רבי חיינם שום רבי אליעזר בן יעקב, מה דכתיב לא תאכלו על אדם, לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם. כשאדם מתפלל על עצמו, מתפלל על צרכיו, על גופו, על דמו, שיהיה בריא ושיקבל מזון וכל מה שצריך, שסלח לנו אבינו, כל הבקשות שיש לו. אז על זה נאמר, לא תאכלו על אדם, בדרש, לא תאכלו קודם שתתפללו על דמכם. לכן לפני שאדם מתפלל בבוקר, אסור לו שיאכל, מלבד דברים שהם שתייה, שתייה זה דבר שהוא מותר. לא כל דבר, אלא מים, ולהלכה מותר גם מים שהם, שהמתיק אותם, אבל לא יין וכדומה. אמר רבי יצחק, אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוסי ברבי חיינם, שום רבי אליעזר בן יעקב. כל האוכל ושותה ואחר כך מתפלל, עליו הכתוב אומר, ואותי השלכת אחרי גביך. אל תקרא גביך, אלא גאיך. גביך זה לשון גוף, גבו של האדם. אבל נרמז כאן, גאיך. אמר הקדוש ברוך הוא, לאחר שנתגאה זה, קיבל עליו מלכות שמיים. למה כשאדם אוכל ושבע, מרגיש כמו גאווה כזאת, ורק אחר כך קיבל מלכות שמיים. רבי יהושע אומר, עד ג' שעות. אמר רבי יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי יהושע. על מה זה הולך? ההלכה שראינו למעלה, שזמן קריאת שמע של שחרית לפי רבי יהושע עד שלוש שעות כדרך המלכים, שזה הפירוש של אובקומך, לא שבני אדם רגילים קמים, אלא הכי מאוחר שיש, שזה המלכים. הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, אמר וחיסדא מורו כבר בלבד שלא יאמר יוצר אור. אם עבר זמן קריאת שמע, הוא אומר כבר לא יכול לברך את ברכת יוצר אור, כי הברכות האלה הן ברכות קריאת שמע. מטיבי הקורא מכאן ואילך לא הפסיד כאדם שהוא קורא בתורה, אבל מברך הוא שתיים לפנ אתה רואה שעדיין אפשר לברך, אפילו שעבר זמן קריאת שמע. טיובתא דרב חיסדא, איזה ברייתא נגד רב חיסדא שהיה מורה, טיובתא, קושייה. זאת אומרת, לפי הגרסה הזאת בדבריו, אז יש פה קושייה מהברייתא, שינה להתירוץ, נמלא דבריו נדחים. אבל יש איכא דאמרי, שמה שהוא אמר זה בניסוח שונה ממה שאמרנו קודם. איכא דאמרי, יש אומרים, אמר רב חיסדא, אמר מרוקווה, מה היא לא הפסיד? שלא הפסיד ברכות. הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, את מה לא הפסיד? את הברכות, שיכול עדיין לברך. תניא נמי אחי, ועל זה בא הברייתא, הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כאדם שקורא בתורה. אבל מברך הוא שתיים לפניה ואחת לאחריה. אז לפי זה, זה לא סתירה מהברייתא, כמו הראשונה, אלא לפי זה אדרבה, זה סיוע לדבריו. אמר רבי גדול הקורא קריאת שמע בעונתה יותר מהעוסק בתורה. מדקתניא הקורא מכאן ואילך לא הפסיד, כאדם הקורא בתורה. מכלל, דקורא בעונתה עדיף. אדם שקורא קריאת שמע בזמנה, אז לא רק שהוא אומר עכשיו דברי תורה מהפסוקים, אלא הוא גם מקיים מצוות עשה מהתורה. לכן, אם כתוב שהקורא מכאן ואילך לא יפסיד, כאדם הקורא בתורה. משמע שאדם הקורא בתורה זה פחות מאדם שקורא קריאת שמע בעונתה. נעצור כאן.